יותר, אבל זה ברצף, כן, לא היה הפסקה באמצע. וזה לא, בניגוד למה שחושבים שזה אולי כבוד גדול שהם הציעו לחסידי אומות עולם, שם זה לא כזה תעודת כבוד, ויכולים להתנכר עדיין, עד עצם היום הזה. והיא חוששת לספר את זה. אם כן, השאירו עדויות, וכן שהם מחפשים באינטרנט, אז מוצאים שגם בפולים מוזכרות וכאילו לחיוב, אבל זה הרשמי. בחיים עצמם זה... מה שכן, יש לי, כמו שאמרתי לכם, את התיעוד הזה עדיין שלהם. גם בווידאו עם הצוות צילום שצילם. הם גם ראיינו אותה ביוזמתם, אין לי מושג. ראיינו אותה מן ראיון ושאלו אותה, זה נמצא. אני נמצא עם עצמי, אבל לא האזנתי להם. זהו, וזה בעצם היה הסוף של הסיפור הזה בביקור. מאז חלפו שנתיים, מאוד קשה לשמור על קשר. אנחנו בחיים בעידן כל כך, אנחנו לא שמים לב כמה קל לנו, בום, לכתוב איזה וואטסאפ, וזה. אין ממש קשר. בקריסמס האחרון, כן, שלחתי להם כזה גלויות, לא גלויות, תגבורות. גם אמרת, עזרה לי, לברר, בדוק, ואם לא יודעתי אם הם קיבלו, שלחתי להם את זה בדואר רשום. אז כן, אני יודעת שזה נאסף, אבל אף פעם לא הגיעה תגובה, וגם לא הגיעה זה כתבתי את הכתובת שלי, כן? לא הגיעה תגובה, אני מקווה שהם קיבלו את זה. כן, איזה פעם אחת ביקשתי עם ארתו והתקשרה, ושמע שהם בסדר. הסבירו אותנו אז עוד שנתיים ליום הולדת 100 של יאן. היה שנה מתישהו, זהו, אני מקווה שאיכשהו נצליח באיזשהו אופן לשמור על איזשהו סוג של קשר. אבל זה הסיפור, זה שאני מספרת אותו לכם. זה לפחות מעביר חלק מהזיכרון הלאה, ועוד כמה אוזניים, ועוד כמה ראש. זה מה שיש לי לספר. יש לכם שאלות, או תעניינים באיזשהו פרט שרציתי לספר, או שמתאים ללכת איתם. אז תודה רבה. תודה רבה. אני מאוד התרגשתי. זה גם אחת, באמת זה, לא נעים להגיד, עם כל הכבוד להיסטוריה, זה אחת מהסיבות שרציתי שזה יתועד. פשוט ידעתי שאני פשוט לא אזכור כלום מרוב, זה גם רואה, אני חושבת שרואים שמה. שוב בחילה מדברים איתם וכולי, ואני יושבת כמו איזה כלב כזה שותה מים בצד. גם באמת, דווקא כאילו כל כך רציתי לשמוע, והקטע הזה שפשוט לא יכולתי להבין, העברתי את זה שלשום בבית ספר שאני מלמדת בו, לילדים קטנים, ואז אמרתי להם, ואז אמרו לי, אז למה לא למד פולנית? אמרתי, שיט, למה לא חשבתי על זה? כאילו, זה בעיה, אבל, אז כן, היה מאוד התרגשות, אבל זה מסע, הכל זה מסע. אז היא לא תורג'מה? תרגמה כמה שהיא יכלה, היא לא מתורגמנית מקצועית, היא פשוט דוברת עברית ודוברת פולנית. והילדים של מנחם גם לגמרי. קודם כל, כמו הרבה קהילות, גם הקהילה של ג'ז'אנה עוד המשיכה עד הקורונה לדעתי. הרבה שנים לעשות מפגשי קהילה, כלומר גם חלק מהילדות שלי כל שנה לנסוע ולפגוש את הקהילה. גם במסע הזה שעשינו ב-2005, היינו 11 איש, כלומר זה לא היה רק אנחנו, אנשים מהקהילה. בן דוד שלי, הגדול, הוא היה חלק, יחד עם אחותי, בעבודה הזאת של הקהילה. האח הצעיר יותר, שנקרא שמלון, שהוא עושה בעצמו זיכרון בסלון, מספר את זה כמי שקראו על שם. אז כן, לגמרי, כולם לסיפור.
אנחנו עכשיו עובדים על הצלקות של הדור הבא. שאלות? טוב, אז תודה.